שלום, אני אסף הוכמן מאקבן. אני רוצה להסביר לכם איך לבחור נעלי טיפוס לטיפוס. בתור התחלה יש נעליים שהם נעלי אפרוץ', נעלי הליכה אל הסלע. המטרה שלהם היא לטפס על סלעים לא ברמות טכניות מאוד גבוהות. השלב הבא של הנעליים הם נעלי טיפוס למתחילים, נעליים עם שרוכים שאפשר לקשור חזק על הרגל, בדרך כלל עם סוליה רכה, כדי ללמוד את הטכניקה של הטיפוס. שלב היותר מתקדם של הנעליים הם נעליים עם סקוטשים, שעדיין אפשר לסגור את הסקוטש על הרגל ולהדק על הרגל. כאן הסוליה היא קשיחה יותר כדי לאפשר לעצמי לשים על נקודות קטנות בסלע. חשוב להסתכל על העקב, לראות שהעקב יושב טוב. לאנשים שמטפסים ויוצאים מתקרות, חשוב מאוד צורת העקב. השלב הבא של הנעליים זה נעלי סליפר, נעליים רכות מאוד. בדרך כלל אני משתמש בהם בטיפוסים ארוכים כשלא רוצים להוריד את הנעל, והן נוחות מאוד כמו כפפה, לא צריך שהן יהיו לוחצות מדי, יושבות טוב על הרגל ואפשר לשבת איתן בעמדה שמאבטחים בלי שיכאב לי בכף הרגל.